אני פלינה פול, היי לכולם. אני עובדת חתולים, אז סליחה לכל האור הכלבים. אז כמו שאמרתי, אני פלינה פול. אני בעצם מעצבת גרפית וסטודנטית כאן בשנקר בשנה האחרונה שלי. זה המרצה שלי מושון. אני עובדת כרגע על פרויקט הגמר שלי ו... סטודנטית. אז בעצם היום אני אדבר איתכם על פרויקט שעשיתי לפני כמה חודשים, שזה פרויקט על האופרה של וגנר. בעיקרון, לא יודעת אם אנשים היום אוהבים היסטוריה, אני בן אדם שנורא אוהב היסטוריה, תרבות גרמנית, אופרה, מוזיקה קלאסית. ווגנר, מי שלא יודע, הוא מלחין גרמני מאוד מוכר בגרמניה. הוא השפיע נורא גם על התרבות הגרמנית, ויש בעצם המון אנשים שלקחו ממנו השראה. איפה הבחור שמקודם שדיבר על טבעת ה... כן, בדיוק. אז בעצם האופרה שאני אדבר עליה היום, טולקין לקח ממנה קצת השראה. אז אני אדבר על האופרה שקוראים לה טבעת הניבלונגים. זו אופרה של וגנר, שמדברת על טבעת זהב, נורא מקורי, טבעת זהב, שיש לה מין המון כוח כזה בעולם, וכולם רוצים את הטבעת זהב הזאת, כולם רודפים אחריה, ובסוף יש מין כאוס כזה וכולם מתים, זה בעצם התקציר. ואני אשמיע לכם קצת, אני מקווה שהסאונד עובד. אני בטוחה ששמעתם את זה איפשהו. אתם שומעים פה? אין פה סאונד. שמעתם את זה, נכון? מעבר לפרופגנדה של היטלר, אבל משתמשים בזה גם בהמון סרטים. איך אני משתקה את זה? אנחנו נשמע את זה לנצח, אני חושבת. כי זה גם בלופ של 15 שניות. זהו, יש. אין יותר וגנר. יופי. אז בעצם האופרה עצמה היא בארבעה חלקים, שכל ארבעת החלקים נחשבים כסייקל, מין מחזור כזה, אחד שמתנגן בארבעה ימים. ואחרי ששמעתי 15 ומשהו שעות של זה בגרמנית, קצת ויתרתי, אבל אז מצאתי את האופרה המתורגמת לאנגלית, וכאילו באמת השאלה הראשונה שלי הייתה לעצמי זה איך אני עושה ויזואליזציה של אופרה, מעבר ללהשתמש בתווים או בכלים מוזיקאיים. ואחרי שהתחלתי להיכנס אליה באנגלית כמובן, גיליתי שיש שם ממש המון דמויות, טירוף של דמויות, והייתי צריכה איכשהו לסנן אותם לפי קטגוריה, ובעצם סיננתי אותם לפי אלים, אנשים, נימפות, שזה בעצם סוג של בנות ים כאלה, גמדים, ענקים ווולקיריות, כאשר כל אחד מהם קיבל בעצם סמל, סוג של קידוד כזה, שמתייחס למאפיין של ה... של הקטגוריה, לדוגמה, האלים הם קיבלו את הסמל של האינפיניטי, הנימפות, שזה בנות ים, קיבלו גלים. ואחרי שהיה לי טיפה מושג בעצם לאן אני נכנסת לדמויות, ויכלתי להתחיל לקרוא שוב את האופרה כמובן, ולהבין יותר, יכלתי קצת יותר להבין כבר את הסיפור שהולך שם. החלטתי לבנות סוג של עץ משפחה מכל הדמויות, כאשר כאן אתם רואים את העץ משפחה, ואנחנו יכולים לראות לדוגמה שמצד ימין למעלה יש את בוטן שהוא אל, יש לו גם את הקידוד שלו, הוא נשוי לארדה והילדים שלהם זה הוולקיריות. בוטן נשוי כמובן לעוד מישהי, גברים של פעם, שזאת פריקה, האחים שלה היו דונר פרופריה ו... אפשר לראות לדוגמה פאסול שהוא היה גמד, יש לו את הקידוד שלו, והוא חיזר אחרי פריה, לכן יש גם את החץ הקטן שבעצם
מראה מי חיזה אחרי מי. ואחרי שהיה לי את עץ המשפחה ואת כל הדמויות, יכלתי לקרוא את הסיפור, ואחרי שהתחלתי להבין בעצם את כל הסיפור, כאילו זה היה הפרצוף שלי, כי הבנתי את הכאוס שהולך שם, היה שם ממש טירוף, אנשים בוגדים אחד בשני, אנשים הורגים אחד את השני, פחד אלוהים. וקראתי שזה דרמה, אבל זה ממש הרגיש לי יותר כמו טרגדיה נוראית. ואמרתי, אוקיי, אני חייבת להבין איך זה מרגיש, כי זה לא מרגיש לי כמו דרמה. ועל מנת לבדוק איך זה מרגיש, החלטתי שאני לוקחת מפגשים בין כל הדמויות, ואני מחליטה לסווג כל מפגש לפי האם הוא היה פוזיטיבי, האם הוא היה ניטרלי, או שהאם המפגש היה נגטיבי, שלילי. לדוגמה, פוזיטיבי, האם הייתה חתונה ושתי דמויות נפגשו, ניטרלי, אם לדוגמה אנחנו נפגשים לקפה, ונגטיבי, אם אני עומדת מאחוריכם עם סכין כזה בגב והורגת אתכם. אז בעצם פוזיטיבי היה צהוב, ניטרלי היה ירוק ונגטיבי שלילי. וקישרתי, עשיתי מין קו מקשר בין דמות אחת לדמות השנייה, שכל אחד מהקווים בעצם מראה מפגש בין הדמויות, ויכלתי באמת לראות שלדוגמה החלק הראשון הוא נורא שלילי. זה לא דרמטי בכלל. החלק השני היה הרבה יותר ניטרלי, החלק השלישי של האופרה היה קצת יותר חיובי, החלק האחרון שוב היה שלילי כיאה לשם טואלט אוף דה גאדס. וכשראיתי את כולם ביחד, אז קצת יכלתי יותר להבין באמת, כמו שאמרתי, איך זה מרגיש, ששתיים מהם היו נורא שלילים, אחד היה נורא ניטרלי, החיוביות הייתה נורא דלה. אבל בסופו של דבר זה באמת, כשאנחנו מסתכלים על זה, אפשר באמת להבין שזה יותר דרמה מאשר טרגדיה. ואחרי שקראתי את כל הסיפור, חיפשתי עוד נתונים. כמו שאמרתי, אני נורא אוהבת אופרה ומוזיקה קלאסית. מסכן חבר שלי שהיה צריך לשמוע את כל השירים האלה בבית. החלטתי לקחת את הנתונים של אורך השירים, אורך החלקים, אורך האקטים, אורך כל המחזור, הסייקל, ולעשות מזה מוזיקה. מה זה מוזיקה? החלטתי שאני פשוט לוקחת את הוויזואליזציה של כל החלקים האלה והאורך שלהם, ואני שמה את זה על תקליט בפרינט, שככה זה נראה. וכאשר עשיתי את זה, אני רציתי באמת להתייחס לדבר הזה של התקליט, לפונקציה שלו, שהוא מתחיל מנקודה מסוימת, מסתיים בנקודה אחרת, כמו שיר, ומתחיל באותה הנקודה. כך חילקתי בעצם את כל החלקים, האקטים והשירים עצמם. וכמובן, כשתקליט מתנגן, אז הוא הולך כזה בכיוון השעון, מהחוץ אל הפנים. אני לא חושבת שיש לי זמן יותר להיכנס לזה, כי הכנתי את עצמי לשמונה דקות בלבד. אבל אם אתם רוצים... כן, טעות. אם אתם רוצים לשמוע עוד, כתבתי מאמר שלם על כל העבודה, יש עוד כמה ויזואליזציות. אתם יכולים להיכנס לאתר שלי, יש שם מאמר במידיום. וזהו בעיקרון, אם יש לכם שאלות על חתולים, על אופרה, מוזיקה קלאסית, או סתם על סטודנטים בשנקר. כן, מה? אפשר לשמוע מה שרצית לשמוע עליו? שאין זמן. אבל לא שמעת? לא, את התקליט האחרון, מה שיצא. לא. גם לי עצוב. זהו. מי שרוצה שאלה משהו? כן. איזה קטע את הכי אוהבת בסייקל? בסייקל? אבל קריאות. אני שמה קרניים ורצה בבית כזה, אתה יודע, אני לא מוסתף. למה בחרת את החיובי להציג בצהוב ואת הניטרלי להציג בירוק, כאילו בניגוד לקונבנציה? נכון. שאלה טובה. האמת, זאת הייתה בחירה עיצובית יותר מאשר... אני חשבתי על זה באמת, ואני יודעת שירוק זה כאילו, זה כמו אדום שלילי. אז בהתחלה אדום גם לא, האדום לא היה אדום, הוא היה בצבע אחר, הוא היה בצבע כחול בכלל, ואז שיניתי את זה לאדום, כי קצת קשה להתייחס לשליליות לא בצבע אדום.
אבל האמת שוויתרתי לעצמי בקטע של השני, זה באמת הייתה יותר בחירה עיצובית.